To bless you. You have done much good for the Jews there and continue to do so. Yes. And God Almighty bless you to do so in good health and much success. Thank you very much. Thank you very much. That will be for your king to charity. Your king. Something for you, for the king. Thank you. That is for you and that is for the king. Thank you. And Kshur Sevetya. Bracha v'tzlacha. Judah gave the pledge for the first 26,000 and then told me almost this. Madame Kshur Sevetya. V'tzlacha Rabba. Thank you very much. Excuse me. It will be one day to add a Beis Chabad in Morocco also. Thank you And very much. certainly the king Yes. will be happy about it. Yes, surely. God Almighty bless you. Thank you very much. Toda benedizione, un buon voyage, un buon succès. Merci beaucoup. ברכה והצלחה. מה שישראל לאחרונה זאת ניתצו כמה עניינים. מה שרואה עוד, וגם משהו שעדיין משאיר ליבו. אז הייתה משהו עם מה ידיעתו. עושים. Avec l'arrivée du Mashiach, Bezat Hashem, qui va arriver très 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 bientôt. Alors soyez prêts à le recevoir, Bezat Hashem. Baruch Hu, ייתן לכם כלבבכם וכל עצתכם מבעליה מכלי הרצון. אין בן דוד בעד שתיפול אדום המזלזלים בישראל. Ce que je vous ai dit tout à l'heure, c'est marqué dans Sanhedrin. Le Mashiach viendra que quand Édom, l'Europe, la chrétienté sera totalement tombée. Donc je vous pose la question, c'est une bonne nouvelle que l'islam envahisse l'Europe? C'est une excellente nouvelle, ça annonce la venue de Mashiach. Excellente nouvelle. Quand l'Italie disparaîtra, quand Édom, c'est pour ça que le QG de la chrétienté qui vient de Esav se trouve là-bas, quand cet endroit-là disparaîtra, et c'est ce que veut faire l'islam, il s'occupe. L'islam, c'est le balai d'Israël, sachez-le. C'est-à-dire qu'un jour, au lieu qu'on fasse nous le travail, et on voit Ishmaël pour régler le problème. Il y a un texte qu'on trouve au Moyen-Âge, un texte important que j'analyse, qui parle très clairement du terrorisme en disant que les fils d'Ismaël, c'est-à-dire les musulmans, provoqueraient des troubles dans le monde et qu'en réponse à ces troubles-là, les fils d'Édom, c'est-à-dire les Européens, attaqueraient Ismaël, qu'ils chasseraient de Palestine. Nous y sommes. On sait que la force Sentinelle, qui avait 6 militaires en armes devant le Bataclan, n'est pas intervenue au moment où le carnage se produisait au Bataclan. Attendez, il y avait 6 militaires devant le Bataclan? Oui, absolument. Au moment de la tuerie? Tout à fait. Vendredi matin, l'assistance publique hôpitaux de Paris a organisé un exercice avec les SAMU sur ce type même d'attentat. C'est un hasard effroyable qui a fait, mais oui, c'est un hasard effroyable qui a fait que le soir même, c'était
Voilà, un hasard effroyable. It's not Israel's battle, it's your battle. It's the battle of France. Because it's the same battle. If they succeed here, if Israel is the one that's blamed here and not the terrorists, if we don't stand together, then this terror plague will come to you. It's just a question of time. It will come to you. It will come to France. It will come to France. מה שישראל מלאכה למד זאת מתצו כמה עניינים. מה שרואה עוד, וגם משהו שעדיין משאיר ליבו. אז הייתה משהו ממה הגיעתו. Le Mashiach viendra que quand Édom, l'Europe, la chrétienté sera totalement tombée. L'islam, c'est le balai d'Israël, sachez-le. C'est-à-dire que au lieu qu'on fasse nous le travail, et on voit Ishmaël pour régler le problème. Avec l'arrivée du Mashiach, Bezrat Hashem, qui va arriver très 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 bientôt. אז מי, כן, מה כתוב? זה מה שאני לא מבין. כתוב שאתם קרויים אדם, והגויים לא קרויים אדם, זה מה שכתוב. לא קרויים? לא קרויים אדם, לא קוראים להם אדם. אוקיי, אז מה קוראים להם? אדם זה אדמה לעליון. אדם הוא בן אדם שהוא שונה מהבהמה. אדם זה אדמה לעליון, וכיוון שאנחנו בנים של אלוקים, אז הוא קרא לנו בני אדם. עכשיו, הגויים מה שהם, כן? אלוקים עשה אותם בשביל שיעשו פה... בשביל לשרת את היהודים. כל הגויים שאתה רואה שיש בעולם, המיליארדים האלה, הם הכל רק בשביל שהיהודים יהיה להם איזה תועלת. אז אוטומטי עדיין הם עוד לא משרתים אותנו לגמרי, רק חלקית. כל אחד יהיה לו, כשמשיח יבוא, אז כל אחד יהיה לו אלפים עבדים, 2,800 עבדים. בינתיים, המשיח לא כאן, אז איך הם משרתים אותנו? הם בונים לנו רכבים, דירות, בניינים, חשמל, הם בונים את זה, לנו. משרתים את היהודים. כאשר מקרא ברכך, כאשר ואהבת הגויים רבים, you'll lend to the גויים, okay, I don't know that word. ואהבת אותו גויים רבים, ואתה לא תעבוד, and you won't borrow, you'll lend them the money. ומשלת בגויים רבים, you rule over the גויים, ובך לא ימשלו. יעבדוך עמים, יעבדוך עמים, וישתחררו לחלומי, יעבדוך עמים, it says here, יעבדוך עמים. The lands will work for you. יעבדוך עמים. שאחרי ביאת המשיח, אני אומר, כתוב אחרי ביאת המשיח, אני לא יכול להביא את הפסוק המדויק, אבל כתוב שאחרי ביאת המשיח יהיה מלחמה מאוד מאוד גדולה, ובסופו של דבר כן, הגויים יהיו עבדים של היהודים במשך תקופה, ואחרי זה העולם יחזור כאילו לקדמותו. Now, I have two comments on my deep respect for human life, okay? Number one, I'm opposed to our wasting our military in the Middle East on behalf of Zionist Israel. Thank you. Okay. All right, well, let me just tell you that Israel is a very, very important ally of the United States, and we are going to protect them 100%. 100%. They've been our most reliable. It's our true friend over there, and we're going to protect Israel 100%.